בעל שם טוב יום אחד אומר לתלמידים שלו, אומרים לו, רבי, תגיד, איך אפשר לאכול לשם שמיים? לאכול לשם שמיים? איך שאנחנו מגיעים לאוכל, אנחנו שוכחים את השמיים ואת הארץ, לא זוכרים איפה אנחנו גרים. אתה כולך בתוך הסטייק, בתוך העוף, אתה מקבל פרצוף של עוף. אתה לא פה בכלל. כולך עכשיו עט על השלל. מה עכשיו? אמר להם, אבל השם טוב, אני אשלח אתכם לראות יהודי שאוכל לשם שמיים. שמעו, שמעו מה זה לב. לב יהודי. אמר להם, יש אחד קוראים לו רבי יוסל. רבי יוסל? גר בעיירה, זו וזאת, הלכו לראות איך הוא אוכל לשם שמיים. אלה מגיעים לעיירה, מי זה גן רבי יוסל? רבי יוסל! יש את יוסל, הגוילם הזה, זה שמה. לא מתפלל, לא כלום, אין לו כלום. זה יוסל, זה יוסל! רבותיי, הוא הולך לשם, הולכים לשם, אתה יוסל, אני יוסל. בואו לך, הולכים את הריח אצלך? כן, שום. רבותיי, הם רואים אחד, צריך לשים מאחוריו שלט, זהירות, מטען חורג. זה לא בן אדם, זה בני אדמים. תראו, הוא הולך, אתה חושב, 8 חוברים. מפלצת, 300 קילו. שמן, בטטה ענק. נכנסו אליו הביתה. אמרו, טוב, בוא נראה, אולי זה תפילה מיוחדת, זה ברכת המזון. אומר, מגיע הבוקר, תביאו אוכל! הוא צועק ככה, מביאים לו סיר, סיר, שאוכלים אותו 30 אנשים, הוא בולע את כולו. שם להם קצת אוכל והוא בולע. תודה רבה על האוכל, השם יתברך. זהו. מגיע המנחה, תביאו אוכל! הביאו לו סיר יותר גדול. בלע הכל. מגיע הלילה, תביאו אוכל! הביאו לו קונטיינר. הבן אדם, בראש של העולם, זה לבלע משפחת הבלעי. מה זה הדבר הזה? זה מגרסה. זה אוכל שמיים, אולי הוא אוכל את השמיים, יכול להיות. אבל אולי הרב יתבלבל. בוא נשאר עוד כמה ימים, לך תדע, אולי צדיק נסתר. עוקבים אחריו בלילה. קודח, הפתקירות נופלים. זה כמו קונגו. אתה רואה את ה... הכל זז. זה יש לו נשימה. אתה רואה, הווילון נכנס לו בתוך האף. אין דברים כאלה. מפלצת, ענק. פחדו שלא יאכל אותם בסוף. מגיע מחר, מגיע מחרותיי. תביאו אוכל! תביאו אוכל! תביאו אוכל! בואי הנה, זה היפופוטם, מה זה הדבר הזה? רבותיי, עובר שבוע, מחפשים, אולי משהו שלא שמנו לב, עוקבים אחריו בעבודה, כלום, חוץ מאוכל, אין כלום. כבר לא להם כוח, הם ניגשים, יוסלה, תגיד לנו בבקשה. בעל שם טוב, ויד עליך שאתה אוכל לשם שמיים, אולי תספר לנו מה כל כך שם שמיים בסירים האלה שאתה אוכל. רבותיי, תקשיבו טוב, יהודי תמים מה אומר. אמר להם, אני אגיד לכם. תראו מה זה אמונה. שאני הייתי ילד, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. אני בחיים שלי לא אשכח את זה. אני הלכתי עם אבא שלי ביער, תפסו אותנו נוצרים, ורצו להרוג את אבא שלי. אמרו לו, או שאתה מתנצר, אתה מביר את דתך, או שאנחנו שורפים אותך. הייתי ילד קטן, בן 13-12. ואבא שלי אמר, לבני, אני מקדש שם שמיים, אני הולך להישרף על קדושה שמו אשראי שזכיתי. וכל כך שמחתי בשביל אבא שלי שהוא זכה להישרף על קדושת השם. שמעו בן אדם, שרפו את אבא. אבל מה אני אגיד לכם, אתם לא יודעים כמה בכיתי. בטח בכית, אבא שלך נשרף. לא! אני בכיתי, אבא שלי היה רזה. הוא לא דלק הרבה זמן, היה קידוש השם חלש. אומר, אני קיבלתי על עצמי מאז, אני אוכל, אני אהיה כזה בטטה, שאם ישרפו אותי על קדושת השם, אני אדלק להם 100 שנה, אני אדלק. שמעתם למה הוא אוכל? ועם הכוונה הזאת הוא אוכל כל יום. אמר להם, הבעל שם טוב, זה אוכל את שם שמיים. רבותיי, הוא אוכל, אומר, אני אהיה כזה בטטה, לא יצליחו לחבוט אותי, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח.